כן, בשם ומלכות. עכשיו, קטן, לכאורה, אם הוא בר חינוך והוא מסוגל לברך, היה יכול לברך בעצמו ברכת הגומל. למעשה, אבל, יש הרבה שנהגו שלא לברך, מכיוון שהקטן הוא לא יכול לומר הגומל לחייבים טובות, כי הרי חייבים, הכוונה, אנשים חוטאים, אנשים שהתחייבו בעבודותיהם, וקטן, כידוע, אין לו עבירות, ולכן הוא לא יכול לברך את הנוסח הזה, ולכן באמת הרבה נוהגים שהקטן לא יברך. במקרה שלנו, כמובן, ילדה בת שנתיים ממילא לא יכולה לברך. נשאלת השאלה, האם ההורים, האב, צריך לברך על הבן או הבת שלו שניצלו באופן כזה? מצאינו בגמרא שבאדם יכול לברך הגומל על הצלה של מישהו אחר. שאם, שבן או תלמיד יכולים לברך על האב או על הרב שניצל מסכנה, יכולים לברך עליו ברכת הגומל על השמחה שיש להם בכך שהם הצילו, שהוא ניצל. אבל למעשה גם פה כתבו הפוסקים והאחרונים שזה דווקא במקרים הללו של אב על בנו והבן על זה, הבן, סליחה, שהבן על אביו יכול לברך או התלמיד על רבו, אבל לא במקרים אחרים. אז יוצא מכל זה שבאמת במצב כזה לא מברכים הגומל, כמובן צריך להודות להשם. ולכן מכיוון שהילדה שדובר עליה זו הבת שלי והמעשה שהיה קרה לפני יומיים, אז אני לא מברך הגומל, אבל אני, שיהיה רצון שהדבר תורה הזה ייחשב בתור פרסום הנס והודעה להשם על חסדיו.